הזוהר הקדוש, דף היום אישור למתחילים, לומדים היום בפרשת חיי שרה, עמודים כ"ה, כ"ו, כ"ז, מאמר זין אחר שין בנשיים, מיני כשפים בנשים. שהוא מאמר שמלמד אותנו רבות על דרך ההתנהלות הרוחנית שלנו. השאלה לכאורה, שאלה קנטרנית, למה כל מיני כשפים וקסמים אינם נמצאים אלא בנשים? נשים הן הבעייתיות. הן עושות את כל הבעיות. כל הבעיות בעולם בגלל הנשים. למה? אומר, זה שואל רבי יוסי. עוננו רבי יצחק. כך למדנו. כשבא נחש על חווה, הטיל בה זוהמה. מי זה חווה? מלשון חיה, שרוצה את אור החיות, אור התענוג. אומר, מי זה חווה? כשאתה לוקח את החיות מחווה ואתה מסתכל על הרצון של חווה, מה היא רוצה? להיות מאושרת, שיהיה לה תענוג. זה טוב או לא טוב? בטח זה טוב. זה טוב לרצות להיות מאושר. אבל הרצון שלך להיות מאושר, להיות שמח, שיהיה לך טוב, שם הטיל הנחש את זוהמתו. זאת אומרת, שצד הנקבה המדוברת, צד האישה, זה הצד של הרצון שלך ליהנות, להיות מאושר. מה, אני לא צריך לרצות ליהנות? תרצה, יש לזה תנאים. מה התנאים? שתוותר על הרצון שלך ליהנות. אז מה אני אעשה? תפעל את האמת. ואיך אני יהנה? אני רוצה ליהנות. אתה תקבל את זה כלוואי. מתי אני אוכל לפעול על עצם הרצון שלי ליהנות? רק בגמר תיקון. כרגע, זוהמת הנחש נתונה למקום שלך שאתה רוצה ליהנות. שמה יש כישוף. אומר רק בייטל ולא בבעלה. בבעל, מה זה הבעלה? צד אדם הוא כמו זירנפין. מה זה זירנפין? כמו צד הקדוש ברוך הוא. כי הבריאה בנויה מצד הבורא שבבריאה ומצד הבריאה שבבריאה. ואם נסתכל על האדם, הוא בנוי מנשמה וגוף. מחלק רוחני שלו ומחלק גשמי שלו. ירדתי בכמה דרגות. אז הוא אומר, מה נפגע? החלק הגשמי שלך. גשמי הכוונה היא לרצון לקבל לעצמך. הרצון שלך להיות מאושר מצד הפרטיות שלך, זה אישה. אישה, לא מדובר על אישה שאתה רואה במראה, בתמונות אישה. לא זה, לא זה אישה. כל אחד מאיתנו יש צד האישה וצד האיש. מה זה צד האישה? הרצון שלנו ליהנות. בא רבי יוסי מנשק אותו, אומר, וואו, עשית לי את זה. מה עשיתי לך? אומר רבי יוסי, בא רבי יוסי, הוא נשקו לרבי יצחק, אמר, הרבה פעמים שאלתי דבר זה, ולא זכיתי להבינו, אלא אתה. מה הוא שאל? הוא שאל, אני לא מבין. מצד אחד הבורא אומר, בראתי את הבריאה לטיב ונברא. אני צריך לקבל אושר בחיים. זה מה שהבורא רוצה. מצד שני, אני לא מבין. כל פעם שאני בא לקבל אושר, משהו בי מתעורר כמו משהו שאני רוצה, משהו עליון, הכשפים מתעוררים, התומה נמצאת דווקא בצד הזה. איך יכול להיות? מצד אחד אומרים לי, תהיה מאושר, מצד שני אומרים לי, אל תגיד יותר העיקר הבריאות, אל תגיד העיקר ליהנות מזה. כשאתה אומר העיקר ליהנות מזה, זה הדבר הכי גרוע. אבל מה, אני יודע שאני רוצה ליהנות. והבורא ברא את הבריאה כדי ליהנות לנבריו. איך זה יכול להיות? משהו פה לא מסתדר לי. כל פעם כשאומרים לי, העיקר שתהנה מזה, אני לא מבין. קצת שנה, התורה עושה לי כל כך הרבה הגבלות. מה קורה פה? ועכשיו אני מבין ששם מונחת התומה, ברצון שלי ליהנות בפרטיות שלי. שהפרטיות שלי זה צד הגוף שלי, צד האישה שלי. אמר לו, שואל אותו, רבי יוסי, בוא נעשה סדר. אני רואה שבלעם הוא זכר. בלעם עשה כשפים. כל מה שידע, מאין למד אותם. הרי לכאורה, הוא צד של זכר. הוא אומר, רגע, גם בצד הזכר הזה יש צד נקבה. מה הוא עושה? הוא הולך לעזה בעזאל, מעבר להרי קדם, ומשם לוקח כוחות. מעבר להרי קדם, עזה בעזאל זה כוחות פנימיים שיש באדם. המקום הפנימי שלו שמבקש את התענוג האישי הפרטי שלו. כשהוא הולך לשם, אז הוא נופל וגלוי עיניים. משם בא
הנפילות של האדם. מהרצון לנקודה הפרטית המאוד עמוקה שלו, שהוא בורח למקום שלא רוצה את הדברים הגלויים. לא רוצה את הדברים הברורים של החוקים, הוא רוצה ללכת מעבר לחוק, שזה כמו כישוף, ולבוא למקום של האושר הפרטי הפנימי שלו. אז כשאדם הולך לקבל את האור בפרטיות הזאת, הוא הולך לקבל את הכוח מהזר והזל, והכוח הזה מתעורר יותר ויותר, ככל שאדם חודר לעצמו יותר. אז הרבה פעמים הוא אוהב את המקום הדיכאוני הזה, כי המקום הדיכאוני מעורר את הרצון הפנימי שלו, ואז כשהוא רוצה את הדבר הפנימי הזה, אז הוא צריך לברוח למשהו שתן לו את התענוג הזה. כמו סמים, כמו הנאות גופניות, שהן הנאות קטנות. הוא מרגיש אותן כחזקות מאוד, כי הן עונות על הצורך של הרצון של הפרטיות שלו. והופך להיות אדם אנוכי מאוד, שמה שמעניין אותו זה רק הרצון שלו עצמו, ואין לו כוח יותר לעשות דברים מחוץ לו. מן הרם ינחני בלק. מלך מואב, דהיינו מהמקום של הגאווה, שהרצון שלי גואה על כל הרצונות האחרים. מאיפה? מהרי קדם, ששם עזב ועזאל. אמר לו, אני לא מבין, הרי הוא הסתכל על המדבר, בישת, אל המדבר פניו, אז הוא לא הלך אחרי נחש, הוא אומר, לא, לא, גם שם היה נחש. בחטא העגל, הרי עוררו עוד פעם מצד הנחש, וכל פעם כשאדם חוטא, כל פעם כשהוא הולך נגד החוקים של ההרמוניה, הכלל עולמית, הוא נותן כוח לנחש שבתוכו. דהיינו, הוא גורם לנפש שלו להתחבר, לקחת כוחות מעזה ועזאל. אומר, הוא הסתכל למקום חטא העגל. אמר רבי יוסי, שואל אותו עוד שאלה. אז הוא אומר, אני הבנתי למה בלעם. הבנתי, יש בו את צד התומה בבלעם, כי הוא לוקח כל אדם, זכר, נקבה, עם פאות, בלי פאות, אם הוא הולך, אפילו מקבל את התורה בצורה כזאת שהוא רוצה לקבל תענוג לעצמו, כשהוא מורה את הרצון הזה לתענוג אישי, פרטי, לפרטיות שלו, זה נקרא כישוב. זה נקרא צד האישה, מבין שגם זכר, גם בלעם יכול לעשות זה. הבנתי. הלאה. עוד שאלה. אומר, אמרת שכשפים נמצאים בנשים. וכשהנחש בא על חווה, הוא הטיל בזוהמה. אבל למדנו שכשעמדו במעמד הר סיני, כל זוהמת הנחש נסתלקה ובילה המוות לנצח. הוא אומר נכון, אבל אחר כך חזר חטא העגל. מרגע. אבל תדע לך, אומר לו רבי יצחק, שהתורה לא ניתנה אלא לזכרים, היא לא ניתנה לנקבות. ופה צריך לעשות מהפכה במחשבה. ומה המהפכה? התורה לא ניתנה לפרטיות של האדם. התורה לא ניתנה כדי שיהיה לך יותר טוב בפרטיות שלך. אז במה יהיה לי יותר טוב? בצד הזכר שבך. מה זה צד הזכר? האדם בנוי מהאני שלו, שהאני שלו מחולק לפרטיות, שזה צד הגוף. שזה צד הגוף. ויש לו צד של הנשמה. כשיש לו עוד חבר, זה רוני. יש עוד חבר, שיש לו פרטיות גוף, ויש לו נשמה. צילה. כשרוצים להתחבר, זה וזה לא מתחבר. רק זה וזה יכול להתחבר. רק נשמה יכולה להתחבר. ככל שאדם מגדיל את צד הנשמה שבו, הוא יכול יותר להתחבר, ולעשות מזה דבר אחד. דיינו, פה יש אהבה. יש אהבה רק בנשמה, לא בפרטיות, לא בגוף. כאשר אנחנו רוצים ללכת לצד הגוף לקבל את האהבה, אנחנו טועים. אומר, התורה היא ניתנה לנשמה, היא לא ניתנה לגוף. התורה לא ניתנה לאנשים. היא לא ניתנה לך כדי שתתחבר עם צד הגוף שלך. היא ניתנה כדי שתתחבר עם צד הנשמה. מה יהיה עם הגוף? אומר, יגיע משיח.
ואז הוא יגלה לנו שגם אסתר, שהיא צד הגוף, יכולה גם להתחבר. אבל זה בגמר תיקון, זה לא קשור לעכשיו. עכשיו צריך לתקן את צד הנשמה. מה זה צד הנשמה? רק את צד ההשקפה. תורה לא ניתנה לנשים. לא לבנות. בנות גם צריכות בצד הזכר שלהם לתקן. היא לא ניתנה התורה למי שרוצה לקבל לעצמו לפרטיות שלו. תורה לא, אתה לא פעל אותה כדי שתהיה יותר עשיר, יותר מצליח, יותר בריא, יותר גבוה, יותר יפה. אחרת אתה הופך, כשאתה חושב ככה, אז אתה הופך להיות גזן, כמו אותם, עם אח שמם וזכרם הנאצים. אם אדם נולד גרמני, נולד גבוה, עם עיניים כחולות ושיער בלונדיני, גזע הארי, זה הגזע המשובח. ואם תלמד תורה, אולי תהיה גם אתה גרמני. אולי אם תלמד תורה, גם אתה תהיה יותר עשיר. אולי, אבל אפשר לחשוב אחרת, ששכר התורה היא לא בגשמיות, היא לא בפרטיות שלך. במה שכר התורה? בנשמה. כשאתה לומד תורה, השכר שלך הוא שאתה יכול יותר להיות בקשר, יותר להיות אוהב, יותר מגדיל את צד המתחבר שבך, את צד הנשמה. לזה ניתנה תורה, ולא לפרטיות שלך. לא שאתה תלמד, תדע יותר חומר, תדע יותר פסקאות, תוכל לדקלם יותר טוב את התורה. לא בשביל זה ניתנה התורה. זה נקרא שלא ניתנה לאנשים. אומר, בוא תראה. הזוהמה בנשים היא קשה יותר מאשר בגברים. למה? כי אצלהם זה עצם, ואצל הגברים זה רק התקללות צד האישה שבהם. ולכן באמת ומתה אסור לבוא אליה. אישה בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה, אני השם. כי אם אתה מגלה את ערוותה, אז דווקא בצד, או... וככה צריך להבין את זה בפנימיות, בצד שיש לך איתו עוררות גדולה של הפרטיות שלך, שזה בנידת ומתה, תתרחק מהמקום הזה שלך. למה? אל תתחבר אליו, כי אם אתה תרצה משם לקבל את התענוג, משם להתחבר, אז כל מה שאתה תעשה, זה אתה תאשים, ותפגע, ותרצה לשלוט, ותחשוב שהכל מגיע לך, ותהיה מתוסכל ועצמני וכועס, ותגיע למקום שבו אתה רוצה רק את עצמך. לכן מי שרדוף אחרי תאהבתו האישית, הופך להיות כועס, הופך להיות דרשן, הופך להיות אדם שלא מתחשב בזולת, ורוצה רק את עצמו. אבל יש עוד צד. יש עוד צד. שואל אותו רבי יוסי, את זה הבנתי, אבל אני רואה, אתה אומר, זה מתחבר לפרטיות, לנקודה כל כך עמוקה, אני רואה שגם היה מסתכל בעוף השמיים, שמסתכל בעופות כדי לדעת עתידות. למה זה נקרא נחש וכישוף? אומר, כי גם יש רוחניות טמאה, שהעוף מייצג את הרוחניות שלא קשור לארציות. אומר שלא תתבלבל. יש אנשים שהולכים לחפש כל מיני תורות רוחניות כדי לקבל יותר את האור. לקבל יותר את האור לפרטיות שלהם, להרגיש יותר טוב, יותר נחמד. יכולים לעשות מדיטציות, יכולים לשבת במנזרים, יכולים לעשות הכל כדי להרגיש את הרוחניות הזאת, כי מרגישים שמה, באמת לפרטיות שלהם, מקבלים יותר אור. זה רוחניות, זה כישוף רוחני, זה כישוף אותו דבר. זה כמו שאדם תאב לדברים הפרטיים, כך הוא תאב לדברים הרוחניים. הוא תאב את זה לדברים הפרטיים שלו. תאב רוחניות אבל. כי הוא רוצה יותר אור. ברוחניות יש יותר אור. לכן מפה אנחנו לומדים שכל הכישוף הוא הרצון לקבל הערה, הוא נדבק לרצון לקבל הערה על הפרטיות שלך. לכן אדם צריך להתגבר על הרצון שלו לפרטיות ולבנות את כל עולמו, את כל עולמו, את כל דרך חייו, איך לבנות קשר. איך להגדיל את צד הנשמה שלו, את צד האהבה שבו. צריך כושרים לזה, צריך הרבה אימון לזה. האימון מתחיל ביכולת להתגבר על הפרטיות הזאת, וכל פעם עוד קצת, ולבוא למקום שאתה מייצר מסגרות, לייצר את אותו קשר. איך זה קשור לחיי שרה? כי שרה מייצגת את זה שהיא חיה בקריית ארבע. במקום הזה, שהוא מלכות שנמצאת במקום של חסדים מחוסים לגמרי. לא במלכות השביעית, אלא במלכות הרביעית, כמו רות שהתקללה בנעמי, כמו רצון שהתקלל עם מידת השפעה. מהרצון הזה שהתקלל עם מידת השפעה, זה קריית ארבע. היא חיה בקרבת ארבע,
לכן המוות שלו היה מקריית ארבע. ביכולת להתחבר בחברון, שהיא קריית ארבע, בחיבור, בקשר, שמה זה שרה, לזה תתחבר. זו האימא שלך. חווה הראשונה הפכה להיות לילית. אסתר, שהתחברה למלכות, בא כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. עד כאן היום.